היו עכשיו ככה, X, יש פה עכשיו שולחן. מה הסיבה שיש פה עכשיו שולחן? נביא סיבות. בסוף, מי עומד בהתחלה? X כלשהו, זה אלוהים. לא משנה לי מי, מה, מדוע, מתי, זה כאילו, זה לא... זה לא זה שנתן לתורה, זה לא קשור. אנרגיה, משהו בא. אין לזה משמעות, זה משחקי מילים, זה משחקי מילים. אנרגיה, אלוהים, ישו, מה שאת רוצה. זה שאחראי לזה שיש פה שולחן. אני מבחינתי... אני מבחינתי מה אחראי לזה שיש משהו. לא, הוא זה שיצר את השולחן. לא אחראי למה. בוא נלך ככה, בוא ניקח אירועים. יש פה שולחן, למה יש פה שולחן? כי מישהו הביא אותו לכאן. למה הוא הביא אותו לכאן? כי בסוף נגיע לזה הראשון. נכון? לא, X תקראי לו. X, בסדר? עכשיו, מפרספקטיבה אחת אנחנו יכולים לקחת כל אירוע, ללכת בשרשרת ולהגיע לנקודת התחלה של כלום בסוף. כי בסוף זה מכלום. לא זה, אבל בסוף בסוף, קח כל אירוע, תחזור אחורה בשרשרת עד שהגעת לראשון. זה אלוהים. זה אופציה אחת לחזור אחורה בשרשרת בהיסטוריה. לפני 14 טריליון שנה, זה שעשית המפץ הגדול הוא אלוהים. מבחינתי, הכלום הוא אלוהים. הכלום שממנו נוצר מפץ הוא אלוהים. מצד שני, אני לא חייב לחזור 14 טריליון שנה. אני יכול להגיד, עכשיו יש פה שולחן. נכון שהנגל הביא אותו לפני רגע, אבל עכשיו יש פה שולחן, כי חוקי הפיזיקה עכשיו מאפשרים לשולחן להיות פה. אם חוקי הפיזיקה השתנו, אם המבנה של האטומים משתנה, בשנייה אין פה שולחן. זאת אומרת שכרגע יש פה שולחן, כי המבנה של חוקי הפיזיקה הוא שיהיה פה שולחן. ומי גורם לכך שעכשיו מבנה חוקי הפיזיקה יעשה פה שולחן? אלוהים. זה הכוונה אלוהים. אלוהים הכוונה, הכוח שמניע את הכל, זה הכוונה. שאתה אומר את זה, מצד אחד אני מבין שאתה מצד שני, אני מרגיש שיש פה סוג של הפרדה, אתה אומר, ההוא שם. וזה השולחן עצמו זה אלוהים. שכח. נכון. גם. אתה צודק בכל. אבל אנחנו צריכים להסביר את זה מדורג. קודם כל תדע שיש, אבל נגיד מי זה. עכשיו תקשיב. דוגמה, נגיד אני לוקח מים. אוקיי, מים. אני שופך. אם אני שופך, הם מקבלים צורה. השולחן נשאר לעמוד. למה הוא עומד? למה הוא לא נוזל? כי החוקי הפיזיקה גורמים לאטומים האלה להיות מוצק, ולאטומים האלה להיות נוזל. ככה זה עובד לפי התפיסה שלנו. ומה גורם לאטומים האלה להיות בצורה כזאת ולאטומים האלה להיות בצורה כזאת? חוקי הפיזיקה. ומה גורם לחוקי הפיזיקה להיות איך שהם? אלוהים. מבחינתי חוקי הפיזיקה הם אלוהים. זה לא משנה. הסיבה שבגלל, מבחינתי שזה גם יהיה אקראי. מבחינתי אין אף אחד. אקראי? אוקיי. אז האקראי הוא אלוהים. מבחינתי יש אינסוף יקומים, אז אינסוף יקומים זה אלוהים. לא משנה. המנגנון הכללי הוא אלוהים. כל דבר עשוי ממשהו, נכון? תפרק את כל הדברים. דוגמה. הנה, כולם עם הטלפון. דוגמה. כל דבר, בוא נמשיך. חברים, שחנו. כל דבר עשוי ממשהו, נכון? אטומים, אלקטרונים, בסוף? X. X, זהו אלוהים. הראשון בשרשרת, זה שהוא תמיד קיים, הוא אלוהים. עכשיו עוד פעם, כשמינה אומר אני, למי אתה מתכוון? כי אני זה גם הגוף, אבל גם האטומים, גם האלה, כאילו אם עכשיו אני שם לך משקף מיקרוסקופ שעושה לך זום כפול מיליון, אתה כבר לא רואה בני אדם, אתה רואה אטומים. אני עושה לך כפול 100 מיליון, אתה רואה אלקטרונים, לא יודע מה אתה רואה, אוקיי? אני אעשה לך כפול זה, בסוף תגיע ל-X. זאת אומרת שאתה עכשיו, הבן אדם עכשיו הוא גם הוא, אבל הוא גם הראשון. אתה חלק בפאזל, אתה מעולם לא היית רק חלק בפאזל. אף פעם לא קרה שהיית רק חלק, אתה תמיד גם חלק וגם הפאזל עצמו. אתה אף פעם לא יכול להגיד לו, לא, עכשיו סליחה, זה לא, אני לא הפאזל, אני רק חלק. אין לך יכולת קיום כחלק בלי להיות בפאזל. אף אחד לא יכול להיות קיים לא בתוך המציאות. כי גם תגיד, טוב, אני אעמוד בצד, אז אתה אומר המציאות. המציאות פירושו המקיף הכי גדול. לא משנה, תגיד, יש יקום, 100 יקומים, אין סוף יקומים, מה שתרצה, זה שעוטף את הכל, זה אלוהים. יש מטרה פה, עוטף ובתוכם גם. חכה, מטרה זה שלך. מקיף וממלא גם.
מקיף, כן, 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 כי האטומים הם, הם, הם ממלאים אותך, אין מקום שאין בו אטומים, אין מקום שאין בו את הראשון. אז זה נקרא אלוהים. אבל אלוהים כוונה אלוהים? כן. אלוהים הוא כוונה ראשון בשרשרת. עכשיו, יש בן אדם שהוא הולך ברחוב, אומר, זה אני הולך. יש בן אדם שאומר, רגע, אבל מי אני? מסתכל פנימה, פנימה, פנימה. רגע, זה לא אני הולך, זה המנגנון מפעיל את עצמו. אז אני לא סתם מישהו, אני המנגנון בעצם. כאילו, זה כמו עת שכותב ספר, הוא פתאום מבין שזה לא הוא כותב את הספר, זה מישהו גורם לו לכתוב את הספר, הוא אומר, מה, תראה מה אני, והוא מתכוון אל הסופר. זה הכוונה. עכשיו, מה אתה שאלת? אם יש מטרה. עכשיו, כששואלים אם יש מטרה, אתה צריך להסתכל על זה, מטרה זה תמיד ביחס לראשון. כי לי אולי יש מטרה, השאלה מה המטרה שנשמע יש לי מטרה. הוא הופיע, אם מתחילה התחיל משהו כנראה שיש פה משהו שצריך... כנראה, לא. המילה כנראה בוחקים אותה. אולי, בודקים. אנחנו בודקים הכל, אין שום כנראה. בוא תחשב בהיגיון. אם הכל כלום, בוא נלך על המפץ הגדול כקונספט. שזה לא משנה, זה בסוף... בוא נלך על זה כקונספט, נגיד המפץ הגדול. בוא תחשוב שאין כלום. מפץ גדול, לפני המפץ הגדול, מה זה אין כלום? זה לא שאנחנו מוחקים את כל מה שיש פה, זה לא שאנחנו מוחקים את כל מה שיש פה, אבל מוחקים גם את המקום ואת הזמן. לא רק תרוקן את... תקח את כל המקום, תמחק את כל... תמחק את כל הגלקסיות, קיבלנו כלום. לא, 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 זה עדיין מקום וזמן. אתה יכול לנוע בתוכו. תמחק גם את האופציה לנוע. תחשוב שגם אין אופציה לנוע, ואין אופציה של זמן. שיממון. לא, זה הרבה יותר. זה כאילו... כלום, כלום. כאילו... כלום. אין אפילו משהו. אפילו שחור של הכלום. אפילו לא נקודה. אפילו לא נקודה. כלום, כלום, אפילו לא נקודה. כי אם אתה אומר נקודה, זה כבר בתוך מקום. ממש. אז אפילו אין נקודה. עכשיו אנחנו נמצאים שם. עכשיו, איזה אינטרס יכול להיות משם לברור אדם? לא יכול להיות מצד אחד, איזה אינטרס יכול להיות? הרי אין כלום. הרי כדי שיהיה לך אינטרס, כבר צריך שיהיה מטרות וזה, סיפורים, אבל עוד אין כלום. אז איך יכול להיות? איך יכול להיות לי תועלת בלברור משהו אם עוד אין לי כלום? חייב לצוץ משהו. זה יכול להישאר כלום. אבל לא נשאר. נכון. עובדתית, יכל להישאר כלום, לא נשאר כלום. עכשיו, עובדתית. עכשיו, השאלה היא, האם הייתה לכך סיבה? אבל לא. האם הסיבה טובה או לא? אוקיי? ומה הסיבה הזאת אומרת לי? עכשיו, מפרספקטיבה מסוימת, זה הדבר הכי טהור שקרה. כי זה בלי אינטרסים קרה. כי כל בן אדם שעושה משהו, הוא עושה את זה למען אינטרסים, בגלל מניפולציות, בגלל שכבר יש לו זה... אתה יודע שזה אותו אינטרס? בסוף זה מתנקז לאינטרס הראשון, בכל מקרה. אם בן אדם שעושה משהו, אף פעם הסיבה שלו היא לא באמת מושלמת. כי כל סיבה זה בשביל משהו אחר. בכל זה, נגיד, למה אתה עובד? שיהיה לי כסף. אני לא רוצה כסף כדי שאוכל לקנות. אני לא רוצה לקנות כדי שיהיה לי. ולמה אתה רוצה שיהיה לי כדי שיהיה לי? בסוף... ולמה בסוף אתה רוצה את זה? לא יודע. אתה מבין? כאילו, בסוף לא. ולמה אתה באמת רוצה את כל זה? אין לי מושג. יפה. זאת אומרת שהסיבות לא מי יודע מה טובות. עכשיו, מה הדבר הכי... איזה סיבה הכי חזקה יכולה להיות? כשאין סיבות עדיין. זאת אומרת, אם מכלום נוצר משהו, ולא היו שום שיקולים, וזה בכל זאת נוצר, כנראה שזה הדבר הכי ראוי. כי זה אפילו בלי סיבות נוצר. זה לא תגיד שהוא היה צריך לפתור איזה בעיה והוא יצר. כאילו, לא היו בעיות והוא יצר. זאת אומרת, זה בטוח טוב. כי מכלום זה קרה. והצד שאני אתה יכול להגיד, זה בטוח רע. כי זה לא פותר כלום. זאת אומרת, זה לא נותן שום דבר, אז זה הכי רע. זה הכי רע, כי זה רק יצר עכשיו צורות שרבות אחת עם השנייה, משנות. שאלות, שאלות. כל עולם מסתבכות. אתה אומר, מה זה נתן? מצד אחד זה הכי טוב, מה שאת אומרת, תראה איזה דבר יפה, איך נוצר, איך זה, איזה מדהים. אתה אומר, תראה איזה גרוע, היה הכל כלום, ותראה עכשיו מה קורה, מה זה נתן, אז יש עוד גלקסיה, פחות גלקסיה, מה זה משנה? כן, אז הנה, זאת התשובה. זאת התשובה, ששני הצדדים נכונים. שיש שתי אופציות. נכון, והתשובה הנוספת אומרת,
שאם אתה, שכל, שהתשובה הנוספת אומרת, ששתי התשובות האלה, שהכל טוב והכל רע, זה רק בפרספקטיבה שלנו, אחרי שנוצר העולם. אבל אם אתה עכשיו חוזר למצב שלפני המפץ הגדול, ומישהו בא לשאול אותך, תגיד לי, למה שניצור עולם? אתה לא, לא אכפת לך בכלל אם יש עולם או אין עולם. זאת אומרת, יש גם את הפרספקטיבה שאומרת, זה בכלל לא משנה מה עשיתי. כאילו, כי מה שאנחנו מביאים טיעונים בעד ונגד, זה רק אחרי שאנחנו כבר קיימים. אבל אם אתה רוצה את האמת, למה באמת מכלום נוצר משהו? זה כלום, אין סיבה. כאילו, זה לא טוב ולא רע. זאת אומרת, אין אפילו את השאלה הזאת. כאילו, כי בכלום, אין אפילו שאלה למה יש משהו. מהצד שלנו שיש משהו, אתה אומר, זה הכי טוב, זה הכי רע, מה זה? אבל יש לנו בסוף. תסכים איתי שבחיים אתה חייב לבחור קצת. דרייב. לא, בחיים בסוף אתה פועל לפי מה שאתה רוצה יותר. ואף אחד, ואתה לא יכול לדעת אם זה יותר טוב, אתה לא יכול לדעת אם זה יותר גרוע, אתה פשוט ככה עושה. יכול להיות שכל מה שאתה רוצה, אם היית רוצה הפוך, היה לך יותר טוב. אבל אם תבדוק את שני הצדדים, אתה תגיע, אם ממש תבדוק גם את הצד השני, למרות שאחד נראה לך יותר מוצלח עבורך, אבל תשאר תבדוק את הצד השני, לא בהכרח תמצא שהוא גרוע יותר. בהכרח תמצא שזה טוב בדיוק באותו מידה. דוגמה, אתה קם בבוקר לעבוד, ככה חינכו אותך, ללמוד, לעבוד, לאכול זה. יכול להיות שאם היית בוחר הפוך, מגיל אפס מחנכים אותך, אתה צריך להיות פרזית, לא לעבוד, לא ללמוד. יכול להיות, שהיית נראה.